דוגמה. קראתי באחד הספרים שקראתי פעם על השואה, לא זוכר איזה ספר, לא יכול לתת לכם מקור, אבל קראתי באחד מהסיפורים על השואה. יום אחד הגיעו הגרמנים לאיזה כפר, מחוז, שראש העיר שם היה יהודי מומר, רחמנא ליצלן, יהודי מומר, המיר את דתו, כבר 50 שנה חי כגוי, נשוי לגויה, אוכל בכיפור, לא זוכר בכלל שהוא יהודי, הילדים שלו אחד קוראים לו איוון והשני סטפן, שום קשר ליהדות, אין לו שום קשר, אפילו לא זוכר שהוא היה יהודי. נכנסו הגרמנים, יימח שמם וזכרם, נכנסו למחוז שלו, והגיסים שלו, האחים של אשתו, אמרו לגרמנים, אתם כתבתם פה שאחד שיחביא יהודי יהרגו אותו, אנחנו רוצים לבשר לכם בשורה טובה, ראש העיר שלנו יהודי, 50 שנה חי כמו גוי, 50 שנה נשוי לגויה, אין לו ילד אחד יהודי, הגוי הזה, באים אליו הגרמנים, אומרים, אתה יהודי? אני אומר, 50 שנה גוי, אוכל בכיפור, אוכל חמץ בפסח, שום דבר אין לי קשר, יש לי אישה גויה, ילדים גויים, שום דבר. אמרו לו, תשמע, אנחנו, יש לנו בדיקות משלנו, לדעת אם אתה יהודי או לא. לקחו אותו לבית הכנסת, הוציאו ספר תורה מההיכל, פרסו את הספר תורה על הרחבה של בית הכנסת, גלגלו את העיריות ואמרו לו, עכשיו, תדרוך הלוך חזור על העיריות, אם לא, אנחנו יורים בך. עמד היהודי מול ספר התורה, המומר הזה, אחרי 50 שנה, פתח את החולצה ואמר, תנו יריה. אני לא דורך על ספר תורה. נתנו יריה והרגו אותו. איך? 50 שנה, היהודי לא יודע מה זה יהדות. אומר לנו הרוח חיים באבות, אברהם אבינו. אברהם הפך אבא שלנו בכניסה שלו לאור כסדים, שהוא אומר לנמרוד, זרוק! אני נכנס לכבשן האש! מה אתה נכנס? אני נכנס כי בזה אני משריש בילדים שלי את המהות שנקראת אמונה. זה מה שעשה אברהם אבינו. מתי מקבל אברהם אבינו את התואר אבינו? רק לאחר 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו ועמד בכולם. כאן הפך אברהם אבינו להיות אבי עם ישראל.